אז אנחנו פה בכנס דיירים באור יהודה, חברת אריאל אורבן שארגנה את הדיירים, הביאה אותם, והיה כנס מעולה, ותודה רבה לכל מי שעסק בזה, ובהצלחה שיהיה לנו. קרוב ל-75 פרויקטים בהתחדשות עירונית שאנחנו עושים. יש לנו בערך 25,000 יחידות דיור שנמצאות בתהליכי התחדשות עירונית. מענק, אכלוס. חברים, אתם מקבלים 30,000 שקל לרכישת ריהוט או שדרוגים במפרט לבניין החדש. אני חושבת שאנחנו עשינו עבודה מאוד מאוד טובה ויש לנו הרבה ניסיון בהתחדשות עירונית, ואתם יכולים לראות את זה בהתאם להסכם שאתם קיבלתם ביחס לאנשים אחרים וההסכמים שלהם. אנחנו מכירים את העיריות, מכירים את הוועדות המחוזיות, את כל המקומות שבהם יש תהליכים של התחדשות עירונית. הליווי שלנו הוא לאורך כל התקופה. בעיקר בביצוע כמובן, אז מתחילים פיקוח ממשי, הנדסי על העבודות, אבל עד אז יש לנו כמה שנים טובות, ארוכות, שאנחנו מלווים את כל הליך הרישוי. זה בקרה על התוכניות, יש כמובן דיאלוג בין העירייה לבין גופי התכנון לבין היזם, הולך לכיוון שגם מתאים לבעלי הדירות. אני רוצה להודות ולהגיד תודה על חברת אריאל אורבן, שבאמת ליוו אותנו לכל הדרך. כל הכבוד להם שבאמת צרפו ותמכו ובאו ועזרו, באמת רצו להתקדם, ובזה אנחנו מאוד מרוצים. תודה רבה.